תרגיש את זה. מה תפחד? לא נעשה לך כלום. מה אתה רוצה? אני רוצה נשיכה. מה פתאום? מה, אתה לא יכול להשתחרר? רגע, אתה איתי או נגדי? לא, איפה אתה עולה? תקשיב. בוא נשחק. בוא נשחק. לא, ותסגור את הרגליים. לא, ותשחק ולא זה. אל תשמע את זה. בוא נשחק. רגע. בוא נשחק ביחד. תשחק איתו שם. תקשיב. למה אתה לא יודע בו? אתה לא מרגיש שאם מצרפתי לכיסוי לא פרנצ'ה ולא מנצ'ה ותסגור את הרגליים. אוקיי, listen to me. Every day, listen to me. Every day, 5 o'clock, I'm feeling. Every day, we drink a cup of tea and the little cookie. כן, קח אותו אחורה, בחייך. היונק. אבל זה לא מתאים. לא מסתדר לי בראש, קח אותו טיפה. מבלבל אותי. קצת טיפה, אתה לא, גם פותח את הרגליים, גם קרוב, גם לא מסתדר. למה, עושה הריח? התחלתי להזיע. מה זה מנוש? לא. מה הבעיה? זה כן, אין לי דלת מאחוריך? אני לא יכול לדבר איתה. אבל דבר איתה. תסתכל אלי, יש לי פנטזיה. עכשיו שים לב לפנטזיה. לשנות, הבן אדם פעם... אני הפנטזיה שלי, שים לב. מה אתה רוצה, שיקח את המפה שלך? לא, לא אתה לו רעיונות. לא רואה את זה, לא יכול לראות את זה. תראה, אני מגיע, קפיצה בא מהכיוון שלה. לא. השתגעתם? אתם מתנשקים, אתם מגלגלים לי בקרח. איך אני משתה? לא יכול לסתות. מה, אני אומר לך, בשביל לתת איתם ראש, נשיקה ולא לב באוזן ונגמר. לא, צ'קי, מה פתאום? אתה יודע מה? בא לך אלפות. באנו. מה אתה רוצה שנעשו? ואתם לא. נשיקה בלב. אתה יודע מה? די, צ'קי! אם אתה בא משיקה, לך עליך, כל פעם הם ירצו. שקט רגע, אני יש לי רעיון. תן לי פעם אחד לצחצח לך את השליים עם הלשון שלי. איזה חביכיים, יש לך בריאות. תגיד לי, רגע, שניהם מאיימים עליך כל הזמן. זה 90,000 שקל, אצל בוריס. לא, ברצינות, שניהם מאיימים עליך. לבוריס, יש 90,000 שקל שצריך לך בחגיגיים, אני מכינה. לבוריס. מי יצא לך את השיניים 90,000? בוריס, מה אתה רוצה? כן, אני רופא שלא היה, אבל שניהם מאיימים עליך? שניהם מאיימים עליך? אני רוצה לבדוק מה יש לך בפה. קח את הפה. תצלם את זה, נראה עבר. אתה יודע מה, אתה רוצה אני אוציא אותך מהם? כן, תביא לי נשיקה. תביא, למי שאני אומר, ג'קי תן לי נשיקה, אתה יכול אותי. לא הייתה לך שקט איתי. יוסי הייתי די. מה זו? אתה השארתם לו נתיב בריחה? כן, יש פה נתיב. השארתם לו נתיב בריחה? אני עכשיו רוצה אני רוצה רגע שקט. לא, זה סתם של הנוח שלו. תחשוב כאילו השבוע, נכון שהיה את השיטפונות, עכשיו אני רוצה לראות אותך בסיטואציה. אתה נמצא על המשאית איפה שהשיטפונות, ואני, המחלט שלך מ-669, אני רואה עם הקו בלעד המשאית, מה מחלט אותך? תן לי נשיקה או שאני משאיר אותך? עכשיו בשיטפון? עד היום. אתה יודע איך הייתי מראה אותך? אתה יודע איך הייתי מראה אותך עם כפפות של משי? מי? אני. לא הייתי בורא. ברכות. הוא עם כפפות של משי ואני כפפות של גומי. עכשיו מה אנחנו עושים עליך תוכנית טלוויזיה, איך אני? לא טוב. עכשיו מה אנחנו עושים עליך
בתוכנית טלוויזיה, איך אני? לא טוב. אוקיי, אתה לא תביא לי את זה לפייסבוק, ממבורג שלך. תסתבך מחר.